בוקר אור למנויות, ערוץ אור התניה. בוקר אור לכל הזומיות, בוקר אור לכל הצופות מערוצים החיים מחול. בוקר טוב לכולנו, שבוע טוב לכולנו, מטבע צדקה, יהוד אלול, אם לא שמת מדקו, 10 מטבעות, לבקש, לדרוש מהשם יתברך, שום שם אחר, מהשם יתברך, השם כולל את כל השמות, זה לא שם קדוש, זה השם, יתברך. לדרוש ממנו לשבור 10 תבניות, 10 מטבעות, 10 תבניות. ולהכניס, הרי המלך בשדה, ולהכניס לנו אור חדש. תודה. תודה, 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 תודה. חיים לחיים, להרבות במים, להרבות לנשום את אור התניה. אז הגענו למפגש 396, זומיות יקרות, אנחנו בספר, שיעורים בספר התניה. ספר התניה נכתב על ידי האדמו"ר הזקן, רב שניאור זלמן ברוקוביץ' מילדי, מייסד חסידות חב"ד לפני כ-300 שנה, בעל התניה, רב שניאור זלמן ברוקוביץ' מילדי. הגה את הספר, הפירושים, שיעורים בספר התניה, האדמו"ר הרבי מלובביץ', ואף כתב את הערותיו באלף ובעין בספר, אז לכן אנחנו לומדות אך ורק ממנו, שיעור לנשים בלבד. כל שאר המפגשים, הגענו למפגש 396, כל שאר המפגשים נמצאים ביוטיוב, מיכאלה ברקוביץ', אור התניה, ובטיק טוק, אינסטגרם, פייסבוק וטרידס, ערוצים חברתיים, תחת השם, לא תחת השם, חפשו ב-English letters, מיכאלה, קבלה, הילינג. בהצלחה לנו. להבין מה שכתוב בפרי עץ חיים, בזמן הזה, בדורות האחרונים. עיקר הבירור על ידי התפילה, דווקא. בירור הניצוצות דתוהו שנפלו בקליפת נוגה, מצד שבירת הכלים שהייתה בתוהו, שבני ישראל, נשמות בגופים, וואו, צמרמורות, מבררים אותם מהקליפות בתפילה, כן? וגם בלימוד תורה, לדעתי, אבל זו דעתי, אני יודעתי. אוקיי, שבני ישראל, נשמות בגופים, מבררים אותם מהקליפה, ומעלים אותם לשורשם הנעלה שבתוהו. דבר הנעשה גם על ידי קיום מצוות, אוקיי, תפילה, קיום מצוות, תלמוד תורה זה מצווה. המצווה, צדקה, המצווה. אוקיי. בירור הניצוצות דתוהו שנפלו בקליפת נוגה מצד שבירת הכלים שהייתה בתוהו, שבני ישראל נשמות בגופים, מבררים אותם מהקליפה ומעלים אותם לשורשם, הנעלה שבתוהו. דבר נעשה גם על ידי קיום מצוות מעשיות. וואו, אתם לא יודעים מה קורה לי בגוף. שעושים בדברים גשמיים, חולשה, שחיותם היא מקליפת נוגה, ועל ידי לימוד התורה, שנתלבשה בדברים גשמיים. ויהודי לומד אותה, בפיו ובשפתיו הגשמיים, וגם על ידי תפילה, שהיא עבודה רוחנית, שהנפש האלוקית פועלת על הנפש הבהמית. על ידי תפילה, וגם על ידי תורה, שהן עבודות רוחניות, שהנפש האלוקית פועלת על הנפש הבהמית, שחיותה היא מקליפת נוגה, שתתברר ותגיע לאהבת השם יתברך. וואו. אומר בפרי עץ חיים, אז כנראה בהמית מתמרדת בי עכשיו, או הגוף שלו מכיל את האור הגדול הזה והוא צריך להגדיל את הכלי, לא בפיזי השם יתברך. פיזי לצמצם היקפים, ברוכני להגדיל את הכלי. ברור? אני ברורה? אומר בפרי עץ חיים, שיעור לנשים בלבד.
שבזמן הזה עיקר בירור הניצוצות התוהו, עיקר בירור ניצוצות התוהו הוא על ידי עניין תפילה. התפילה דווקא. אומר בפרי עץ חיים, הארי הקדוש, כתב רבי חיים ויטל מפיו הקדוש, בידו הקדושה. אומר בפרי עץ חיים שבזמן הזה עיקר בירור ניצוצות התוהו הוא על ידי עניין התפילה דווקא. אף שתלמוד תורה למעלה מהתפילה, שהרי ותלמוד תורה כנגד כולן, למעלה גם מעניין תפילה, מדוע איפה עיקר הבירור הוא על ידי תפילה דווקא? העניין הוא, לחיים לחיים, תשתו מים, תנשמו את אור התניא, תפיצו אותי שכל החברות שלכן תשמענה את מה שאף אחד לא מפיץ בשום ערוץ. את איגרת הקודש, חובה לשמוע, הנשמה קרקפת את הבהמית, הנפש האלוקית קרקפת את הבהמית ואומרת לה ארצה, הצמדי אליי, טוב איתי, טוב אצלי. וקונטרס אחרון, שתראו, אני לא יכולה ללמד, אני צריכה מלא הפסקות, זה גורם לי חולשה בגוף. או כל מיני זרמים או זצים, או כמו שאתם רואים, חוסר מנוחה ישיבתית. השם עוזר. תשתו מים, זה חינם. תנשמו אוויר, זה חינם. בהצלחה לנו. העניין הוא שעל ידי תורה ומצוות מוסיפין אור באצילות חולה. הרי ישנה המשכה שבסוד שורש, כמו שקבע הקדוש ברוך הוא, שיומשך גילוי אור אין סוף ואלוקות בעולמות, וישנה המשכה שבסוד תוספת, מה שעל ידי עבודה ממשיכים הוספה בזה. והתוספת מרובה על העיקר, למעלה, מעלה, מכפי שזה נמשך בסוד שורש. חוזרת על זה, כי זומיות יקרות. אני בדרך כלל קוראת, אבל מונחת. העניין הוא שעל ידי תורה ומצוות מוסיפים אור באצילות, חולה. ההסבר. הרי ישנה המשכה שבסוד שורש. ישנה המשכה בסוד שורש. שזה גילוי אור אין סוף ואלוקות בעולמות. אוקיי? ישנה המשכה שבסוד שורש. וישנה המשכה, שבסוד תוספת. מה? שעל ידי עבודה ממשיכים הוספה בזה. והתוספת מרובה על העיקר. אז מה, העיקר זה המשכה שבסוד שורש, והתוספת זה סוד תוספת. איך זה נקרא? על ידי עבודה ממשיכים הוספה בזה, אבל התוספת מרובה על העיקר. למעלה, אני צריכה לקום, סליחה. למעלה, מעלה, מכפי שזה נמשך בסוד השורש. פשוט רותחת. הרי שעל ידי תורה ומצוות ממשיכים בסוד תוספות. על ידי תורה ומצוות ממשיכים בסוד תוספות, הוספה באור של עולם האצילות. פירוש, ממשיכים אור אין סוף ברוך הוא בכלים וספירות האצילות. אנחנו מוסיפות אור אין סוף בכלים וספירות האצילות, שזה כבר בריאה. אור אין סוף זה אור אין סוף. איך? על ידי תלמוד תורה, למלמל בנות, לקרוא איתי את המילים, עמוד 1904 באמצע, על ידי תלמוד תורה ממשיכים אור אין סוף בפנימית הספירות שבאצילות, הספירות שבאצילות. דהיינו, מפגש הבא. ביי.